זה הבית של דג'אני שיש צו בינוי, וזה הבית של דהודי גם הוא יש להם צו בינוי. זה החלון של המתנחלים. זה המטבח שלי, וזה השירותים, וזה השירותים של המתנחלים. מה השם של הרחוב? עثمان ابن عفان. עثمان بن عفان. بو ذا بيت لحو حتسيم منه ال 2012 حياه هيتا مفتاح يا مفتاح مفتاح بيت البيت مش بط بيت مش بط نتنا متنخلين لكنيس ويحدثوته ويخشب יש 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 متنخل شو كرم له يعقوب شو هو جار بفنين بתוך الخصر שלהם ونخنس كان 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 اشكرا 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 ذا بيت של משפחת غاوي שפינו אותו ב-2009, שבע משפחות, אחים, 55 נפשות, זרקו אותם לרחוב והשתלטו על הבית הזה. אני הייתי לנו 40 שנים. טורנה, חיינו סנים פיה, אסכר פיה, אחלם פיה, טלענו, נשאנו אולדנו פיה. אני אסאסי מן יפה. هجروا اهلي سنه 48 وبدهم يهجرونا من دورنا كمان مره يعني وين الشطه تعطونا دورنا اللي بيافا انه دور بيافا كثير اراضي كثير לאחר סיפוח ירושלים המזרחית מהירדנים ב-67, חוקקה ישראל חוק שמאפשר ליהודים בלבד לתבוע בעלות על נכסים שהיו ברשותם במקום לפני 48. וזה מה שקורה כאן. מתנחלים מוצאים בעלים יהודים ותובעים את פינוי הפלסטינים בשם אותה בעלות מלפני 48. נכון לעכשיו, כ-1,000 תושבים במזרח ירושלים נמצאים בסכנת גירוש מביתם. כמובן שעל הפלסטינים חל חוק אחר, חוק נכסי נפקדים, ששולל מהם את אותה אפשרות. לפי החוק הזה של הסדרי משפט ומינהל בשנת 70, כל הנכסים של היהודים במזרח ירושלים עברו לניהול האפוטרופוס הכללי. לפני כמה שנים התחילו פה בסדרת תביעות נגד מלא משפחות, האפוטרופוס תובע הפינוי. אז מסתבר שמי שמונה להיות אחראי על כל נכסי מזרח ירושלים, זה מתנחל בעצמו, מזרח ירושלים. שהוא הקים עמותה שעוסקת בהתנחלות במזרח ירושלים, והוא המפקד של כל העסק הזה. כשרשם ההקדשות עוזר לזה, בתי הדין הרבניים שאחראים על ההקדשות עוזרים לזה. מערכת שלמה שפועלת למען המעשה המכוער הזה. אני רוצה להסתכל על הצו, תסתכל על הצו, תן לי לסגור את הדלת. 10 משפחות כבר גורשו מביתן בשייח' ג'ראח. רואים את כל החלק הזה? לקפל, להזיז גם את הכיסאות לשם. בחודש הקרוב אמור העליון להכריע בעניין הגירוש של 4 משפחות נוספות, ביניהן משפחתו של עבד סקאפי. העניין שלנו עניין פוליטיקי. האדמה הזאת היא לא שלהם. אנחנו כל הזמן בבתי משפט אומרים, בבקשה, בתי המשפט בישראל, תפתחו את תיק הבעלות. תראו אותו. בית המשפט עוסק בשאלות כאילו זה שני צדדים שרבים של מי הבית בדין פרטי בלבד. רק בשאלות של התיישנות, של דיני הקדשות, דיני מעמד קרקע, אדמה מוסדרת, לא מוסדרת, כל מיני שאלות כאלה שהם פרטי פרטים. הזכויות האלה של לגור 60 שנה בבית, בצורה חוקית, לא נספרות. בעוד שבית המשפט מתייחס לסוגיה כאל סכסוך אזרחי יבש, במשטרה רואים במחאת התושבים הפלסטינים אירוע פוליטי ביטחוני לכל דבר, והתגובה קשה בהתאם. באים השוטרים למעלה, נותנים לנו הרמוני הלם, זורקים עלינו כדורי גומי, ותוך הבית באו המתנחלים מפה, מההר, וזרקו אבנים לתוך הבית. ואנחנו צועקים על השוטרים, והשוטרים יורים עלינו. אני מסתכל, אני אומר, איפה אנחנו? איפה אנחנו נמצאים באמת? זה לא יכול להיות ששוטרים לא יכולים לגן עלינו. הם בהפוך, על זה שבאמת זורק אבנים, מגנים עליו. אני כל רגע מחכה שיקומו הישראלים ויגידו די. אני בהלם. מה הולך? זה תלוי בתקשורת של
של מדינת ישראל. זה תלוי בתקשורת. כי הערוצים הישראלים פחות רואים אותם פה, והם פחות משדרים. לא רואים אותם. לא רואים. אנחנו ראינו אותם מתי שהגיע חבר הכנסת לבו. בן גביר. ואם הם באים, הם באים לצד שלהם. כי הוא לא באים לשאול מה בו בדיוק קורה. מטרה בגדול, לחבר את הנקודות. מהקו הירוק, מכביש מספר 1, דרך אום הרון, כאן התנחלות אחת, קרם ג'אוני, התנחלות שנייה, דרך העלייה שעכשיו העירייה הופכת אותה לפארק, עד ההתנחלות של מלון שפרד, וזה מתחבר לך לקריה המזרחית ולהר הצופים, ויצרנו חיץ שחותך את מזרח ירושלים. זאת אומרת שאם אנחנו נגיע למסע ומתן להסכם, ונגיד, מזרח ירושלים, השכונות הפלסטיניות לפלסטינים, השכונות היהודיות לישראל, כבר לא יהיה על מה לדבר. יש לכם 22 מדינות, לכו לשם. הממשלה, זה בידיים שלה. היא עזרה למתנחלים להגיע לנקודה הזאת, היא זאת שגם צריכה ואחראית למנוע את הפשע הזה נגד תושבים של מדינת ישראל. אני, העם ישראל, באמת, אני בהלם. למה הוא עדיין שותק ולא יוצא לרחוב להגיד לי, נתניהו, די, ותאמיני לי, בתוך חצי שעה הכל עובר, הכל שקט.